זה הקובץ שמטריף את ישראל, וזה הקובץ שגם אתם שותפים לדיונים ולשיחות איתו, זה הקובץ שמראה שאם מתחילים להשקיע בגיל צעיר, הוא משפיע עלינו בצורה משמעותית בגיל מאוחר, זה הקובץ שמשנה הרבה מאוד התנהגויות. בסרטון הזה לא רק נעבור על הקובץ שמשנה ומטריף את המדינה, אלא נדבר על כמה שאלות שאתם שאלתם. שאלה ראשונה מתחילה ב"תגיד, עדיף כל חודש דולר קוסט אבריג' או בתחילת שנה, במכה. זאת שאלה ראשונה. לא בטוח שתאהבו את התשובה. שאלה שנייה, מה קורה אם לא התחלתי בגיל 25? אני בן 35, עוד לא התחלתי להשקיע. מה אני עושה? נענה גם לשאלה הזאת. ולשאלה השלישית, מה קורה אם הפסקתי? בגיל 50? בגיל 60, האם זה משפיע? בקיצור, הקובץ שמטריף את המדינה עכשיו, השלב הבא. גם נסתכל על כל הנתונים, אפילו עשיתי עוד עוד קיבוץ לקובץ, החמרתי. בואו נראה, בואו נדבר איך אתם, יכולים להפוך להיות מיליונרים. מוכנים לזה? יאללה, קדימה. מתחילים. אז מה המצב, חברים? תודה שחזרתם, וכרגיל, ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות, החדשים והחדשות. ולמי שלא מכיר, אני מלחמה אמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם. בשפה שרק אנחנו מבינים. וכרגיל, כל מה שאתם רואים הוא כמובן על דעתי בלבד, הוא איננו המלצה לפעולה ואיננו ייעוץ פיננסי. הנושא של מיליונר בפנסיה מעסיק אותנו והעסיק אותנו, אני חושב, תקופה מאוד מאוד ארוכה. מאוגוסט 2021, בערוץ היה סרטון שנקרא מיליונר בפנסיה. העליתי אותו כהודעה ביוטיוב, אתם יכולים לצפות בו. לא, הייתי עדיין בחולצה שחורה, הערוץ היה בתחילת דרכו. וכולי, אבל כבר אז היה מאוד ברור שיש לנו ביד משהו שכאילו שכחו לספר לנו. אז היום כשאנחנו 70,100 סאבסקרייברס ואתם מוזמנים כמובן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, אנחנו מבינים שיש לנו משהו שפשוט חבל שלא נשתתף בו, אירוע שחבל שלא נהיה בתוכו. והוא מה שנקרא הגדלת ההון שלנו. אם אתם רוצים את הכל לקחת לצעד הבא לדיונים, לשיחות, להתכתבויות, כל דבר אחר, אתם מוזמנים לנו לדיסקורד, כמובן, אתם מכירים, יודעים, לינק פה בתיאור, ועוד כמה שעות גם יש לייב מיוחד, לייב 20, שקורה כל שבוע במסלולים המתקדמים, שאנחנו עוברים על, הייתי אומר 20 מניות, פעם זה היה 20, היום זה כמעט 50 מניות שונות. מנתחים את התנועה, מנתחים את התגובה וכל דבר אחר וכולי. בואו נתחיל, ו... אני אספר לכם מאחורי הקלעים את הרעיון לסרטון הזה. הרעיון לסרטון הזה בכלל לא הגיע ממני. אני לא, לא תכננתי לעשות שוב סרטון S&P 500 ושוב סרטון קומפאונד, אלא דווקא עליתי לשיחה עם קבוצת חיילים מאוד מאוד נחמדה, שהזמינו אותי שאני אדבר קצת על שוק ההון וכולי. ואחד החבר'ה, עמית, שבמקרה הוא גם בקהילה, שיתף אותי בסיפור שאמרתי לעצמי, לא יכול להיות שאני לא אעלה סרטון, לא על הסיפור, אלא כמובן... על, על ההשפעה של מה הקובץ שאנחנו מדברים עליו, או מה השיחות של ה-SNP עושים. ואז התחילו להגיע עוד תגובות, ועוד תגובות, ועוד שאלות, ואמרתי, יאללה, בואו נעשה סרטון כזה. בואו נתחיל עם עמית. הסתרתי בכוונה את השם משפחה, אני לא בטוח ש... כאילו, לא, אין לו בעיה, אבל אני מעדיף לשמור. על צניעותו, uh, מה שנקרא. אז עמית כותב את הדבר הבא. מיכה, רציתי לומר לך תודה ענקית על מה שאתה מעניק לנו ולכל הקהילה. אני חושב שאתה עושה חזק עם המון אנשים שלא גדלו לתוך העולם הזה ולא הייתה להם את היכולת להיחשף ולהבין את העולם הזה כמו שמיכה מאמריקה מעביר לנו אותו. אחרי דברי התשפחות, הנה הוא התחיל להסביר, ביקשתי ממנו שיסביר, לא, לא ביקשתי תרשום תשפחות, אלא שיסביר. רציתי להגיד לך שכמו כל משפחה בימינו, אנחנו מתמודדים עם על עלייה מצמדת בהוצאות חש ועוד נוסף על כך, הרצון לרכוש דברים שאנחנו אוהבים רק הולך ומתגבר. מנגד המשכורת, אומנם עולה, אבל בקצב איטי משמעותית. אם אין סוף ניסיונות כושלים לצמצם את ההוצאות, כמה זה נשמע לכם מוכר? יופי, אנחנו ממשיכים. ניסינו שוב ושוב לצמצם את ההוצאות, אך ללא הצלחה. המציאות תמיד חזקה יותר, מצאנו את עצמנו קונים שוב ושוב, דברים שאנחנו חייבים. עמית כמובן, יש לו אה, אישה נפלאה וילדים, אה, זאת אומרת, הוא לא, הוא לא רווק. לא, לא שיש בעליות רבה, אבל כאילו, לצורך העניין הוא כמו מרבית האנשים שצופים בערוץ הזה. בשביל אוקטובר, כמו רוב האנשים, אה, הוא התגייס למילואים, ונפתח לו צוהר לעולם חדש, תחביב חדש, אה, שנקרא שוק ההון. תחום שתמיד הרתיע, והוא חשב שהוא מסוכן ומיועד רק למי שיש לו כבר הרבה כסף. הסקרנות ניצחה, התחלתי לצפות בהדרכות, סרטונים ביוטיוב, כמו אה, כבר בסרטון השני התמכרתי ומיד התחלתי את האקדמיה לשוק ההון. בסרטון אחד באקדמיה גרם לי להערה ממש והוא שלח אותו לחברים וביקש מאשתו לצפות וכו' וכו', והסרטון נקרא אם להתחיל להשקיע ב-2023, באיזה גיל להתחיל להשקיע. מעבר להיותו סרטון מעולה ומלמד, הוא גרם לנו להבין דברים שלא חשבנו לו ולאשתו כמובן. לא חשבנו להם כל היום, התחלנו לחשוב על הצעדים שלנו לאורך זמן, תוך התחשבות בריבית, צמיחה וחיסכון. הבנו שסכומים קטנים שאנחנו חוסכים היום יכולים להפוך להצלחה גדולה עבור הילדים שלנו בעתיד. בין אם בלימ יעד שהוא לא פחות חשוב מתשלום משכנתה, חשמל, מים, ארנונה, וההוצאות הקבועות שהם צריכים לקחת כל חשבון. ומאותו רגע הם משקיעים כל חודש אלף שקל, אלף, לא מאה, אלף שקל כל חודש עבור הילדים וחוסכים במקומות אחרים. גדלנו עם פחד משוק ההון, בלי ידע מה לעשות עם הכסף, עכשיו שהאופציה היחידה היא חשבון עובר ושב, תוך חשש מתמיד שגונבים אותנו, כמו כולנו, כולנו היינו במקום הזה, הרי אנחנו יודעים ש... זה כנראה משהו מתוכנן. והיום אני מבין ששוק ההון פותח צוהר להזדמנויות חדשות, צמיחה כלכלית ואוגן כלכלי חזק יותר עבור המשפחה. אז עמית, תודה רבה על מה שכתבת. ועמית הוא רק דוגמה אחת להרבה מכם. יש כמובן תגובות כמו אני בן 39, מה אני עושה? נדבר על זה עוד מעט. ויש כמובן תגובה... של ליאת, גם כאן אני לא אחשוף את השם משפחה כמובן, שאומרת, היי מיכה, עשיתי לילד שלי קופת גמל להשקעה על שמי בפניקס, זה בסדר, כי יש מורכבות לילדים, כל חודש 500 שקל, ושמתי סכום התחלתי של 20,000 שקל ב-S&P 500. אז רק להזכיר לכולם את, ה... את האזהרה שתמיד צריך להגיד, S&P 500 ככלי הוא כלי מדהים, הוא גם יכול להיות תנודתי, הוא יכול לעלות, יכול לרדת, ויש שנים שהוא גם לא מביא תשואה. אוקיי? וחשוב להכיר בזה. לא צריך להיבהל מזה, צריך להכיר בזה. ולכן השאלה הראשונה שאני רוצה לענות עליה פה, היא שאלה שאתם הרבה פעמים שואלים אותי, וניסיתי לחקור אותה לעומק, איך אמרתי בפתיח, לא בטוח שהתשובה הכי תנעם לאוזניכם. מה עדיף? דולר קוסט אבריג'ים או Lamp מה זה Lamp למי שלא מכיר? במקום כל חודש לשים לצורך העניין 100 שקל, 100 דולר, 1000 שקל, 1000 דולר, לא משנה מה, במכה בתחילת השנה, כמו שהרבה כתבו לי, ככה, ככה עצמאים עושים, בתחילת השנה לשים את כל הכסף ולתת לו לרוץ. והתשובה לזה תפתיע אתכם. למה היא תפתיע אתכם? עוד שניה נדבר גם על ביי דה דיפ. כי אין לזה באמת תשובה חד משמעית. בגדול, בעיקרון, למפסם עדיף. עוד מעט אני אראה לכם למה. אבל... זה מאוד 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 מוגבל, הנה גם צ'ארלי לא ניסה, כולם מנסים להבין, לחתוך, זה מאוד תלוי מתי מתחילים, באיזה שנה, באיזה נקודה, באיזה זמן, האמת להגיד, כאב ראש אחד גדול. זאת אומרת, שזה לא באמת משנה אם אתם ככה או אחרת. 26% מהפעמים, לפי השנים, דולר קוסט אבוויג' כן מנצח, בשאר הפעמים בכלל, למפסם מנצח, למפסם זה זה, וגם בדקתי האם עדיף to buy the deep. האם עדיף לקנות כשיש דיפים ואז לעשות את הלאמפסם או לחכות, אתם מכירים את זה שאנחנו מנסים לתזמן בדיוק את הקנייה? אז שנייה לפני שנראה את הגרף ולמה זה כל כך מסובך, שורה תחתונה, באנגלית קוראים לזה The Jury is still out. החבר מושבעים עדיין לא התכנס מה שנקרא. אין הכרעה. מתמטית בשנים ספציפיות אם התחלתם יוצא שכדאי ואחר... תעשו מה שנוח לכם. אם אתם כל חודש יכולים להפקיד וזה יותר נוח, להשקיע סליחה, כל חודש. אם אתם יכולים במכה, במכה. יש שנים שזה יותר מתאים, יש שנים שזה פחות מתאים, בשנים של ירידות, כשקונים בדולר קוסט אבויד, תוך כדי ירידה, ממצים כלפי מטה, בשנים אחרות, ממצים כלפי מעלה. אה, באמת, אמיתית, אל ספרו את החיים שלכם. למה הסיפור מסובך? לחישוב או בעצם לזה. וכן, אתם יכולים לעשות back testing ולבדוק שבשנה כזו, שנה אחרת וכולי. מה שאתם רואים פה למעלה, אתם יודעים מה, אני אסדר את זה ככה, מה שאתם רואים פה זה S&P 500 ב-20 שנה האחרונות. ירוק אומר שנה חיובית, אדום אומר שנה שלילית. אם השנה היא חיובית, באופן תיאורטי, הפקדת הכסף בתחילת השנה מאפשרת לתשואה, לכסף, סליחה, להעלות את כל התשואה לאורך השנה. זאת אומרת, אם יש חמישה אחוז באותה שנה, אתם עולים חמישה אחוז, עשרה אחוז, עשרה אחוז, עשרים אחוז וכולי. למה זה משתנה? בגלל אותם פתילים. כי בעצם בשנה שבה אנחנו יורדים, מה זה פתיל, הגענו למחיר נמוך יותר לאורך השנה ועלינו. אם אתם בדיוק עושים דולר קוסט אבריג' אז יכול להיות שקניתם במחיר נמוך יותר. בשנה שבה אין פתילים, כמו השנה הזו, כל הכסף בתחילת השנה עובד טוב יותר. עכשיו, מכאן להסיק שדרך אחת עדיפה על הדרך השנייה, לא בטוח לא מהגרף וגם לא מהמאמרים ומהמחקרים, הרבה יותר מורכב, כי גם לוקחים את הכסף ואז בכלל קונים קרן כספית בזמן שלא מפקידים. קיצור, סיפור מסובך, קשה להבין. אבל אני חושב שהצילום מסך הזה מראה בצורה הכי טובה, בואו רגע נסדר את הגרף, זה בערך 20 שנה, את למה כדאי להשקיע ב-SNP 500? כי כמה, כמה נרות אדומים אתם רואים לעומת כמה נרות ירוקים? זאת אומרת שבאופן תאורטי, לא באופן תאורטי, באופן עובדתי, ואנחנו לא יודעים להגיד אם העתיד יראה אותו דבר. ותמיד יהיו כאלה שיגידו, כן מיכה, אבל מה עם השנים האבודות? מה עם אותן שנים שהשוק לא עלה ולא ירד? הם נקראות העשור האבוד. כל האזור הזה, מה איתו? בעיקרון, הכל עניין שפשוט להיות. כי גם בעשור האבוד, הרי מה יצר העשור האבוד? הוא יצר את הטירוף הזה. למה נוצר העשור האבוד? העשור האבוד, למי שלא יודע, זה עשר שנים מאז התפוצצות בועת הדוט קום, עד בעצם שחזרנו לאותה נקודה שהיינו בה, אוקיי? למה זה רלוונטי לדעת? כי אם אתם עשר שנים לפני הנקודה שבה אתם צריכים את הכסף, אז אם יהיה עשור אבוד, נתקעתם, אוקיי? כאילו זה למה זה רלוונטי. זה כמובן שיא ההפחדה, אז לוקחים את מדד ההפחדה עד למקסימום, זה זה. למה הוא קרה? כי בעצם משנת 1995, 96, 97, 98, 99, תראו את הקצב עלייה. אוקיי, ה-SNP עולה מלואו של 27. להי של 94. זאת אומרת, בחמש שנים ה-SNP הכפיל את עצמו פי חמש, אז אחרי זה היה עשר שנים שהוא לא זז, ואז הוא טס למעלה. אז, אתם יודעים, uh, be careful what you wish for לפעמים, וזה הסתכלות אחרת. אבל בסוף, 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 התמונה הזו היא תמונה ברורה, הרבה יותר שנים ירוקות משנים אדומות, להמר כנגד המדד, זה פשוט לא מועיל, אין, אין בו שום היגיון. ולכן, השקעה, בין אם חודשית, בין אם פעם בשנה, מוכיחה את עצמה, או מתמטית עד היום, הוכיחה את עצמה. אוקיי, אז עכשיו בואו נצלול, הרי באתם לראות את הקובץ, נכון? בבקשה. הקובץ שמטריף את המדינה. זה כמובן קובץ הקומפאונד שלנו, אבל שנייה לפני שנצלול בקובץ הקומפאונד, בואו נלך אחורה, לגרף הפעם בתצורה קצת שונה, ואני רוצה להראות לכם את אחד האתגרים הכי גדולים שיש בלמלא את קובץ הקומפאונד, הגידול של הכסף שלנו, ומה אני בחרתי לעשות בהקשר הזה? בוא את רגע דילית לזה, ומה אני בחרתי לעשות בהקשר הזה? מה המורכבות? פה למעלה אתם רואים אחוז, אתם רואים קאגר? Compound Annual growth rate. מה זה אומר? תשואה שנתית. אם 100 גדל ב-10% הוא 110, וכש110 גדל ב-10% זה עוד 11 וכולי וכולי, זה Compound Annual growth. זאת אומרת, אם אני מסתכל מ-100 עד 200, עלינו ב-100%, אבל כל שנה, עלה באחוז מסוים. כדי לחשב את ה-Compound Annual Growth, אנחנו יכולים ללכת לעשר שנים האחרונות ולבוא ולהגיד, התשואה הייתה 12.8. לא 10% בכלל, למה אתה תמיד אומר 10%? מצד שני, אם אני הולך ל-20 שנה, זה יורד ל-9.73, אם אני הולך ל-5 שנים זה 14.9, אם אני הולך ל-3 שנים זה 10.29, אם אני הולך לשנה זה 23%, אנחנו יודעים מה קרה בשנה האחרונה. אז איזה מספר לבחור? אם 20 שנה הוא 9.73 ו-10 שנים הוא 12.81, אנחנו נלך על 10%. זה לחומרה. לחומרה. לפחות למי שיש לו עשרות שנים קדימה. מי שיש לו שנה-שנתיים, ברור שהחישובים הם קצת שונים. נלך לפי 10%. מה עוד נעשה שלא עשינו עד היום? החמרתי פה עוד יותר. אמרתי את הדבר הבא, אז קודם כל בואו נסביר רגע את הקובץ, ואז נשחק איתו, ואז נראה את כל התשובות לשאלות. הקובץ אומר את הדבר הבא, יש את הגיל שלכם, הקובץ דרך אגב זמין בקהילה למי שרוצה אותו, יש את הגיל שלכם, כמה שנים אתם חוסכים, מה התשואה השנתית הממוצעת שכוללת את הדיבידנד, כמובן שמוענק על ידי ה-S&P, הוא לא דיבידנד גדול, אבל הוא צריך להיכנס, שימו לב 10%, אפשר כמובן לשחק עם זה ולהגיד, אני מעריך שזה 10%, זה גבול תחתון, זה יהיה תמיד הרבה יותר, ואז פשוט נשנה ל-11% או 12%, מה שבא לכם, זה ממש לא משנה. אתם תוכלו לשנות, תראו נשחק עם זה נראה. הפקדה חודשית, אני שמתי 100 דולר, אתם יכולים לשים 200, 300, 400, 1,000, כמה שאתם יכולים, עמית שם 1,000, ליאת שמה 100 וקצת, 150, אפשר לשנות את זה ל-150, זה ממש לא משנה. כמה זה יוצא בשנה, כפול 12, ופה יש את העמודה שבעצם לוקחת בצורה הכי לינארית ומתמטית, בואו אני אגדיל את הזום שתוכלו לראות למי שבטלפונים. היא לוקחת לינארית את ההפקדות שלכם. מה זה לינארית? אם כל שנה אתם מפקידים 1,200, אם בשנה הראשונה יש לכם 1,200, אם בשנה השנייה יש לכם 2,400, בשנה השישית 3,600 וכולי וכולי, קו לינארי קבוע. כל שנה עוד 1,200. אין תשואה, אין כלום, שמתם את הכסף במגירה. העמודה ליד, סליחה, אני אלך לעמודה הזאת, היא קפצתי שתי עמודות קדימה, לוקחת את הסכום שיש לכם וכל פעם נותנת לו את התשואה. עלו שאלות. מכם? אמרתם, מיכה, אבל תקשיב, בשנה הראשונה, אם אני כל חודש מפקיד, ה-1200 שלי לא זוכה לכל ה-10% תשואה, רק חלק ממנו. אמרתי, סבבה. בעמודה הזאת שמתי כאילו הכל מקבל 10% תשואה, בעמודה הזאת אמרתי, 50% מהתשואה. זאת אומרת, בשנה הראשונה רק 5%. למה? כי חצי, חצי מהכסף יקבל, חצי לא יקבל. אפשר פה להיות פיינשמקר עם כמה שאתם רוצים, בסוף צריך להבין את העיקרון. אוקיי? Okay? פשוט גררתי את הנוסחה. וכל שנה, כל פעם הכסף, בגלל זה יש הפרש בין העמודות, פה זה תמיד לוקח עשרה אחוז, לא מעניין אותו כלום, ופה הוא אומר, כל פעם הכסף של אותה שנה, 1200, מקבל רק חצי מהתשואה, לא כל התשואה. שוב, אין, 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 אין נכון לא נכון, כי ראיתם לבד שמספיק שאני שם... לא 10 אחוז, 9.7, או לא 9.7, 12 אחוז, עוד שנייה תראו כמה זה משפיע. אוקיי, התחלתם בגיל 25, שמתם 100 דולר, בחומרה אתם מגיעים למיליון דולר בשנת 71, בקולה אתם מגיעים בשנת 70. דרך אגב, אם אתם שמים 10.2 או משהו כזה, אתם כבר מגיעים בגיל 65. זאת אומרת, מיליון דולר אתם יכולים להגיע מהפקדה חודשית של 100 100 דולר. 100 דולר אתם יכולים להיות מיליונרים בפנסיה. עכשיו, יש כמובן את השאלה הנשאלת, מיכה, מה עם מיסים? אני לא מחשב פה מיסים בכוונה. למה? אחד, אני לא יודע מה יהיה גובה המס בעוד 30 שנה, גם אתם לא. אני לא יודע להגיד האם התוכנים, אתם מפקידים את זה בקרן פנסיה, או בקרן כזו או אחרת שלא ממוסה, או כן ממוסה, ויהיה או לא יהיה. גם זה אי אפשר לצאת מזה, אין, אי אפשר כל הזמן להסביר למה זה לא עובד. אבל אנחנו דווקא נסביר למה זה כן עובד, אוקיי? אז 100 דולר. יכולים להגדיל את זה ל-150, זה ממש לא משנה. מה קורה בעצם כשאנחנו גדלים? כשאנחנו גדלים, אנחנו צריכים לעשות את כל המאמץ כדי להגדיל את כמות הכסף. כי בעצם מה יקרה אם אנחנו נגדיל את ההפקדה החודשית שלנו מ-100, נגיד בגיל 30 אנחנו כבר יכולים להגדיל ל-150, כי יש לנו קצת יותר כסף והמשכורת יותר גבוהה. זה מקדם לנו את היכולת להגיע למיליון דולר, שימו לב, מוריד כמה שנים. אוקיי? כמובן, ככל שנגדיל יותר, הבנתם לבד, כל זה בלי למשוך, בלי שום דבר אחר, בין מיליון 100 למיליון 75, וחמש, את ההבדל בין העמודות. דרך אגב, תראו כמה פער מטורף יש בין לשים במגירה, יש לכם 76 אלף דולר, לעומת תשואת ה-SNP, יש לכם מיליון דולר. מיליון! מטורף. פשוט מטורף. אוקיי, בואו נחזור אחורה. מה קורה? אז זה אה, אם אתם מתחילים בגיל צעיר. העיקרון, בגלל הריבית דריבית, בגלל אפקט הקומפאונד, ככל שמתחילים בגיל צעיר יותר, התאוצה מתחילה להצטבר ומגיעים לסכומים גבוהים יותר. אבל יש אנשים שלא התחילו בגיל 25, נכון? התחילו בגיל 35. איפה הדוגמה, איפה השאלה שהייתה פה? אני בן 39. בוא נתחיל עם 35 ואז נתקן ל-39. אם אתה בן 39, יש כמה אפשרויות, או אם אתם בני 35, זה ממש לא משנה, אם אתם לא בני 25 יותר, בסדר? גם אם אתם בני 40, זה נחשב לא אותו דבר. יש כמה דרכים להתמודד עם זה. הדרך הראשונה היא כמובן להתחיל, זה ברור. הדרך השנייה אומרת לעשות את אותה פעולה. אם אתם בני 39, נתחיל ב-38, סליחה. 39 היא השנה הראשונה שלכם, כנראה יהיה לכם מאוד קשה להגיע למיליון. אתם תגיעו בגיל 84. מבאס. גם מבוגרים, גם... כנראה כבר יותר מסובך. אוקיי. איך אפשר לרמות את המצב? איך אפשר להחזיר לנו את קסם הנעורים? יחסית פשוט. תאמינו או לא, יש פה פתרון פשוט. וכדי להסביר את הפתרון הפשוט, אני רוצה להראות לכם את זה בגרף, קודם כל. בואו בוא נראה פה. מה שאתם רואים בקווים האלה זה בעצם, הקווים הקטנים, אתם יודעים מה? בואו נראה אם אני יכול לשנות פה את זה, חכו שנייה. צ'ארט סטייל, בואו נעשה אותו, לא קולום, נעשה קווים, נראה טוב. Oh, יפה. אוקיי. Okay. הקו האדום, זה מה קורה אם הפקדתם כל חודש. הקו הצהוב והירוק, זה שתי העמודות שהראיתי לכם עם התשואה של 10%, אחת היא 10 פחות קצת, והשנייה זה. יפה. שימו לב, מתי אתם מתחילים לקבל את התאוצה? אתם מתחילים לקבל את התאוצה רק כשהגיל שלכם גדל, ובעצם את התאוצה המשמעותית אתם מקבלים איפשהו פה, בגילאים היותר מתקדמים. מה זה אומר? זה אומר בעצם שאם לא התחלתם בגיל 25, לא קרה כלום. קפצו לגיל 35 שנייה, אוקיי? אני אסמן את זה. אם הגעתם לגיל 35, לא הפקדתם כלום עד עכשיו, בסדר? איך אתם יכולים, נקרא לזה, להחזיר את קסם הנעורים, לרמות את כל המצב כדי להיות איזה. בואו נקפוץ, אותו חוצץ בדיוק, אותם מספרים בדיוק, אוקיי? ואנחנו עכשיו בגיל 35. בואו נסמן. אתם יודעים מה? נעתיק את זה מההתחלה, חכו. ניקח את הקובץ, דופליקט. נקרא לו 35. אוקיי, אותו קובץ בדיוק. יפה. אתם רואים פה את הכסף הזה, כמה כסף יש לכם? 24,461, 23,349. יופי. הרי מה הסכום הזה אומר? או אפילו שנה לפני 20,000. מה הסכום הזה אומר? זה בעצם הסכום שנצבר לאחר הריבית דריבית. בפועל, מי שהתחיל להפקיד בגיל 25, הגיע ל 12 אלף דולר, נכון? עברו עשר שנים, 1,200, אלף 12 דולר. ומי שחיבר את זה לתוך ה-S&P 500, יש לו כבר עשרים, יש לו עולה, לא, אני מדבר על שם זכר, וזה נכון גם לנקבה כמובן. יש לה 20 אלף דולר. איך אתם מרמים את זה? או איך, מרמים זה לא מילה טובה, איך אתם, נקרא לזה, אה, חוז, מגיעים לצורך העניין ראשונים ברמזור? אתם פשוט לוקחים את ה-20,000 ושמים אותו במכה. 20. אני רגע אראה לכם, תסתכלו. כדי להגיע למיליון בשיטה הזאת, אתם, או במידה הזאת, אתם בגיל 71 במיליון. אתם רואים? יופי. בואו ניקח את ה-20,000, נשים אותו פה. פי ספיישל, וואליוז, 20,000. ותראו, ואת זה נשנה, סליחה, ל... אמרנו 35, 34. ב-34 בבקשה? מתי אנחנו מגיעים למיליון? באותה שנה. מה בעצם עשינו? רימינו את הקובץ. מה זה רימינו את הקובץ? עשינו hack, הק. תקראו לזה, <coughs> עשינו פרצה. מה, מה הרעיון? הרעיון, בגלל השיטה, בואו נחזור חזרה לאקסל. בגלל השיטה של התשואה לאורך זמן פה ב-S&P 500. אנחנו לוקחים את התשואה שאמורה להיות לנו בגיל, או את הסכום, לא התשואה, את הסכום שאמור להיות לנו בגיל, בגילי ה-35, אפילו 40. בוא ניקח 40. ואם יש לכם 23 אלף דולר, לצורך העניין 100 אלף שקל, או אפילו פחות, ואתם מפקידים אותו במכה, אוטומטית תיקנתם את כל המצב הזה. מה שמישהו שיש לו רק 100 דולר להפקיד, לוקח לו 10 שנים. אתם מתקנים במכה. Bentem? ולכן, תסתכלו איך העמודה, או איך האזור הזה, איך הכל אני אקפיא את זה, בוא נעשה פה זה פריז פיינס. <coughs> תסתכלו מה קורה בעצם לצועה. תסתכלו את 100 אלף, 100 אלף דולר קורה רק בגיל 40 ו... שבע. אם אתם מסוגלים להפקיד 100 אלף דולר בגיל 40 קידמתם את הכל בשבע שנים, אוקיי? אפשר להכניס כל הזמן, נקרא לזה, מאיצים, כמו הסרטון שהראיתי על הקיקרים וכל דבר אחר, כדי להקפיץ אתכם יותר מהר. כמו שאפשר לשנות את ההפקדה החודשית. אם פתאום בגיל 35 אתם מסוגלים להפקיד 150 דולר כל חודש, או להשקיע 150 דולר כל חודש, כל המצב משתנה. אוקיי? Okay, הכל זז לטובתכם. אם אתם מסוגלים פתאום לשים סכום כסף, הכל זז לטובתכם, אוקיי? Okay? עכשיו, אז זה למי שבגיל 35, 39, מיכה, אני לא הפקדתי, כל זה. איפה זה נהיה יותר מסובך? בגילאים היותר מבוגרים. זאת אומרת, נגיד בגיל 50 התעוררתם, אתם צריכים כבר להפקיד 140 אלף דולר. שזה היה לפעמים קצת יותר כבד על החשבון, אבל לא, לא. שוב, אני לא מכיר את המצב הפיננסי, יכול להיות שאתם אומרים, זה הכל, <coughs> אני עושה את זה. סבבה, יכול להיות. ואז שוב, אם תפקידו כל חודש 100 דולר, <coughs> <coughs> הגעתם לאותה לא נקודה בדיוק. לא השתנה כלום. יפה. כמובן, אם אתם יכולים להפקיד יותר, מעולה. כל, כל שקל, כל דולר פה הוא משמעותי. עכשיו, רגע, אני עונה לשאלה הנוספת שמגיעה בשלבים האלה כשאני אומר את זה. מיכה, אבל עמלות ואיפה אפשר להפקיד דיווידנד באופן אוטומטי, אוקיי? אז כן, אפשר להפקיד דיווידנד באופן אוטומטי, לאט לאט יקרה את זה בישראל בכל הפלטפורמות, כרגע יש את זה במעט מהם. ועמלות, עמלות זה בידיים שלכם, באמת. אין מה להמשיך להתלונן על עמלות, יש אחלה עמלות בפלטפורמות, הנה יש פה סרטון. על למשקיע, פלטפורמות מסחר למשקיע, פשוט תראו אותו. ופשוט תפעלו. מי שבקהילה יודע שיש פה לפלטפורמות מבצעים מיוחדים לחברי הקהילה, אבל גם מי שלא, יש פה... פשוט תפעלו. אל תשאירו את זה בידיים של יהיה בסדר, חבל הכסף שלכם. כל דולר פה משמעותי. כשליאת כותבת שהיא שמה 500 שקל, אני אומר בואנה 500 שקל, 500 ILS to USD, זה בכלל 136. ואם ליאת במקום הפקדה חודשית של 100 עושה 136, כל הקובץ משתנה והיא מקדמת את זה בכמה שנים. תראו, זה כבר 68. אם היא מתחילה לעשות את זה בגיל מאוד צעיר והילדים שלה ימשיכו, נגיד הילד בן 10, והיא עושה את אותו דבר, תקשיבו לילד בן 10, בגיל 54 כבר יש מיליון דולר אם הילד רק ממשיך את התוכנית. אתם מבינים כמה זה דרמטי? כמה זה דרמטי? זה מטורף פשוט, להתחיל כמה שיותר מהר, כי הריבית דה ריבית, הקומפאונד אפקט, הדבר הזה, לוקח לו זמן להניע. אין מה לעשות, לוקח לו זמן להאיץ את עצמו, וככל שאנחנו מתחילים יותר צעירים, הוא מאיץ את עצמו מתישהו. ואם התחלנו את המאה דולר הזה בגיל צעיר, או מאה חמישים דולר, בגיל אפס אפילו, זה מאיץ את עצמו, וזה כסף קטן. מאה שלושים ושש? אם מאה שלושים ושש הופך להיות מאה חמישים? בואו נראה מה זה עושה. 150, הנה קידמנו ל 53, דרך אגב בשיטה ההיא 52, כאילו, יש לנו כל כך הרבה מנגנונים אוטומטיים שאנחנו יכולים לייצר, אז נחזור לפה, אתם, אל, ת, אל תתקבעו, באמת, חבל על הקיבעון, חבל על ההסתכלות, יש פלטפורמות, יש זה, יש דולר קוסט אברידג', יש דיבידנד אוטומטי, הכל קורה. אוקיי, ואז כמובן גם אפשר, יש פלטפורמות שלו שאפשר? חודש אחד לקנות יותר, חודש אחר לחזור לדולר כוסט רגיל, כל הזמן לשחק בהתאם למה שיש לכם. כי אם כל הזמן תחשבו רק קדימה ולא אחורה, בסכומים קטנים בסוף הם מצטברים בצורה משמעותית. וזה משהו שאני, כשהייתי צעיר, מודה לא... כאילו לא אני, מה, 100 דולר? נו באמת, מה, מה, 100 דולר הזה יעשה? אבל 100 ועוד 100 ועוד 100 ועוד 100 ו... את התאוצה רואים פה. כי 100 דולר סתם לא יעשה הרבה, וזה נכון. אם רק חוסכים, זה לא עושה כלום. המחשבה שלי בתור מישהו צעיר הייתה נכונה. בגיל ח... רגע, נתחיל את זה בגיל נגיד 21, 25 אפילו. למרות שאפשר להתחיל בגיל 21, מה זה 100 דולר, אבל לא משנה. 87 אלף דולר זה כלום, מה אתה יכול לעשות עם זה כשאתה יוצא לפנסיה? שום דבר. מצד שני, אם אתה משקיע, יש לך 2 מיליון דולר. 2 מיליון דולר. אם התחלתם בגיל 25, 150. אם אתם מצליחים לגרד 150 דולר כל חודש, יש לכם 2 מיליון דולר בפנסיה. חבר'ה, אם יש לכם 2 מיליון דולר בפנסיה, אתם... נכון, הפנסיה מתחילה במיליון, ואם אתם יכולים להמשיך תוך כדי הפנסיה, 150 דולר, אם הצלחתם איכשהו, אז החיים שלכם נראים אחרת לגמרי, בואו, אין פה ספק בכלל. ויש כמובן את הטענה, רגע, אבל מה, אני אגיע לגיל הפנסיה, אני לא אוכל ליהנות עד אז? אם 100 דולר זה מה שמונע מכם ליהנות, אז אתם יודעים, אז אנחנו בבעיה אחרת והיא לא קשורה רגע לעניין הזה. ודבר אחרון, מה קורה אם אני רוצה להפסיק? אז קודם כל להפסיק לא מומלץ. לא מומלץ למה כי זה דופק לכם את כל המנגנון, בעיקר בגיל הצעיר. אבל בגיל המבוגר זה כבר נהיה סיפור יותר מעניין. למה? כי תסתכלו מה קורה אם אני בגיל 65 מפסיק להפקיד. מוכנים? רגע, לפני. מיליון היה בגיל 68, אוקיי? אני בגיל 65 מפסיק להפקיד. מיליון, מתי? בגיל 68. לא ממש שינה. למה לא ממש שינה? שוב, בגלל התאוצה של הגרף. בגלל הדרך שבה הכסף עולה, בגלל העובדה שככל שאתם מגיעים לגיל מבוגר יותר, עם יותר כסף להכפלה, כל 7.2 שנים זה יכפיל את עצמו, ואז זה יכפיל את עצמו, ואז זה יכפיל את עצמו, ולכן להפסיק בגיל 60-65 זה אפשרי ועדיין ההון יעבוד ויגדל. זאת אומרת, לא צריך להסתכל על זה ולהגיד, אה, אבל אני לא, מה, אני פה, אני לא אוכל להמשיך, לא יהיה אה לי את ה-150. זה בסדר. אין בעיה. כי, ראינו, ההון ממשיך לעלות גם כשההפקדות החודשיות יורדות. למה? כי בעצם, ההפקדות החדשיות כבר בשלב הזה משפיעות מאוד קטן. מה שבעיקר משפיע כבר זה ההון הגדול שרק הולך ונצבר. אז תשמעו, יש לזה מלא מחשבונים, ואפשר אם אתם בקהילה להוריד את הקובץ, ואפשר לשחק עם זה, ואפשר להגיד אני לא חושב שיהיה 10%, זה יהיה 9%, כמו שאפשר להגיד אני לא חושב שיהיה 10%, זה יהיה 12%. כל מספר שתשימו הוא נכון. אני אבל אחזור חזרה לשני גרפים. לגרף הזה, שאם הגרף הזה לא מפיל אסימונים, אז אני כבר לא יודע מה יכול להפיל אסימונים. ב-20 שנה היו 1 שתיים, שלוש שנים אדומות משמעותיות. אני אומר משמעותיות, היו יכול להיות שהיו עוד שנים שסיימו דעה לאפס או משהו כזה, אבל משמעותיות היו שלוש שנים, ב-20 שנה. אם אני אמשיך עוד, עשר שנים אבודות, נכון. אחרי עלייה מטאורית מ-25 ל-100, השוק נרגע קצת ונתן חלק חזרה. ואחרי זה עלה שוב, וזה שוב נתן. אגב, מי שעשה דולר קוסט טבריג' פה, ודולר קוסט טבריג' פה, ודולר קוסט טבריג' פה, הגיע לעלייה המטאורית הזאת עם כל כך הרבה כסף, שבאמת יכל לצאת, מה זה, לפנסיה בלי שום בעיה. אז זה אחד. ושתיים, תזכרו תמיד את הקאגר, את ה-Compondennial Growth Rate. כשאומרים לכם, ה-SNP לא עושה יותר מ-10%, זה נכון, בממוצע על פני 20 שנה. אבל בעשר שנים האחרון, בואו נס... בואו נשחק עם זה. בעשר שנים הוא עשה 12.8. בחמש שנים? 14.9-8, כמעט 15%. אחוז, ותחשבו, בחמש שנים היה לנו משבר הקוביד. מאיזה שנה זה? חמש שנים, חכו שנייה, בואו נעשה זום אאוט. מי עוד? מי המשבר? תראו, יש פה את... את מפברואר 2019. זאת אומרת, אחרי המשבר של 2018. יש לנו את ה-COVID, יש לנו את ה-2022, והנה אנחנו כאן עם קאגר של 14.98. אז להפחיד, ברור שאפשר. תראו, אני משחק עם השנים, תסתכלו איך זה משתנה. הקאגר, תסתכלו את המספר. 6 שנים זה 12, 7 שנים זה 13, 8 שנים זה 13 גם. תשע שנ... 9... שנים, תשע שנים, 12.37, עשר שנים זה 12.8, אפשר להמשיך, ובגלל זה אני אומר, כל אחד יכול לבחור פה איזה מספר שהוא רוצה ואיזה אה, נתון, אני שמתי עשרה אחוז, כנראה זה נמוך אפילו, אפשר לשים קצת יותר, ולמי שחושש על התשלום מס על הדיבידנד, הדיבידנד של ה-SNP עומד על, בואו נסתכל יחד, אה, אם יש לי את זה פה רגע, SPY. הדיבידנד של ה-SNP עומד על 1.32. זאת אומרת, אם אתם משלמים 25% על 1.32, זה בערך 40, 0.4, כאילו אתם מקבלים 0.9 נטו במקום 1.3. לא להפקיד את זה, דופק אתכם. לשלם את זה ולהפוך את המסה לדיבידנד לאיזה אירוע שבגללו אתם קונים סוג כזה או סוג אחר, זה כבר יותר מדי. מי שרוצה להבין יותר על ה-S&P, יש כמובן סרטון מלפני כמה סופי שבוע, שנקרא S&P, בואו נמצא אותו. רגע, איפה הוא, איפה הוא, איפה הוא, איפה יותר מדי סרטונים בערוץ הזה, מה זה? בואו נמצא אותו, איפה S&P 500? זה ה-SNP 500 ב-2023, סיכום השנה, טה-טה-טה, the end of, איפה הוא פה? אה, הנה, S&P 500 וסנופי, כזה עוד לא היה לנו. S&P בשיא כל הזמנים, ומאז היה עוד שיא. אז אני יודע שאוהבים להפחיד אותנו, ואני יודע שאוהבים לספר לנו שיש סיכוי שזה יהיה יותר גרוע, ואני מכיר את כל ההפחדות, אני מכיר את כל ההפחדות, אני שומע אותן. מזעזעות בעיניי, הן מגעילות, מרשעיות, תקראו לזה איך שאתם רוצים. יש לכם את הנתונים עכשיו, יש לכם את הקובץ, תראו את זה לכל בני המשפחה ותקבלו החלטה. כל חודש 100, 150 דולר, מה שתחליטו. להגיע לפנסיה בגיל 67, 70, עם מיליון דולר? זה משנה חיים, באמת. זה משנה לכם את כל הזקנה, את כל הפנסיה. ואם 100 דולר בחודש קשה לנו לגרד, אז גם 80 יכול לעבוד. ואם יכולים לגרד 800, גם. כמה שאפשר יותר, ככה יותר. מקווה שנהנתם. יש גם IRA וכל... אני לא רציתי לסבך פה יותר מדי את הסרטון, יש הרבה פתרונות איך זה. יש כמובן יועצים שיודעים להסביר לכם לא לקנות S&P, אבל גם יודעים, יש כאלה שיודעים כן, וגם יודעים איך לבנות תוכניות שיכולות... להקל את מצבכם. אז אני הייתי מיכה מאמריקה, אני מקווה שהוספתי לכם ערך בסרטון, הזה, אני מקווה שגרמתי לכם לחשוב ואולי לקיים דיון בתוך המשפחה, איך אתם כן, כן. מתחיל מגיל אפס כדי שבגיל חמישים יהיה מיליון דולר. מאוד <עד עד> מעניין. עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא, אני הייתי מיכה מאמריקה, תודה רבה. יאללה ביי.